לסלח ולאלוויז, לאמא שלי ואבא שלי היקרים. אני רוצה לנצל את ההזדמנות, אחרי 50 שנה שהחזקתם מעמד אחד עם השני, לאחל לכם יום נישואים שמח, שיהיה לכם רק טוב בחיים. אני רוצה להודות לכם על העזרה הגדולה, על האהבה שאתם נותנים לי ולילדיי ולכל המשפחה. כיף לי איתכם, טוב לי איתכם, אני מקווה שגם לכם יהיה טוב בהמשך, שתלמדו לחיות אחד עם השני, בלי מריבות, פחות עם צעקות. גם אם אבא לא שומע טוב, אבל הוא מבין שקשה לך אמא, ואמא קצת יותר סבלנות לאבא לא הייתה מזיקה לך. אני מאחלת לכם שוב מזל טוב, חיים טובים, ממנו, ניצה בתכם, יהודית שאוהבת אתכם מאוד, ואורי שמת עליכם. מזל טוב. לסבא וסבתא יקרים, אני נורא מקווה שנחגוג עוד מסיבת 50 כזאת עם כל המשפחה, ואני מקווה מאוד שאת וסבא תסתדרו ושתסתדרו ותאהבו זה את זה, ושאתם לא צריכים לריב בגלל שסבא לא שומע, שסבא ישים את המכשיר וסבתא תהיה יותר סבלנית. אני מקווה שתחיו עד 120, ואני מקווה שתהיו איתי עד כל חיי, ותודה על כל האהבה שנתתם לי, על כל התמיכה ועל כל היותכם איתי. אני מת עליכם סבתא ולעולם לא לעזוב אתכם. אוהב אתכם, אורי. לסבא וסבתא. מה אתה רוצה להגיד לסבא וסבתא? ברכה. איזה ברכה? מה אתה רוצה להגיד להם? אוהב אותם. כמה אתה אוהב אותם? המון. אתה יודע שיש להם יום נישואים. מסיבה. מסיבה. עושים לסבא וסבתא מסיבה. ומה אתה רוצה להגיד להם עוד? לברכה. כן, לברכה, אבל מה בברכה? שאתה אוהב אותם ואתה רוצה שהם יהיו ביחד עוד כמה? עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה ועוד הרבה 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 שנים. בלי סוף. נכון? בלי אז סוף. אתה מאחל להם מזל טוב? אז אתה מאחל להם מזל? אתה רוצה לתת נשיקה לסבא וסבתא? אז תן להם, הנה, מצלמים אותנו. תן נשיקה לסבא וסבתא. תן נשיקה באוויר. אתה רוצה עכשיו תקדיש ריקוד לסבא וסבתא, תראה להם איך אתה רוקד. ריקוד קטן שהוא יצלם אותך. יאללה, קדימה, ואנחנו נמחא לך כפיים, קדימה, נו, תראה לסבא וסבתא איך אתה רוקד. לאירוע, נו. יאללה, לכבוד המסיבה, תן ריקוד קטן. אז רגע, תעצור רגע, תן... רגע. זה בהקדשה לסבא וסבתא שלי, שכל כך אוהבים אותי המון המון. אני מקדיש לכם את זה. עוד חמודי, עוד. עכשיו אבא מברך את סבא וסבתא. אתה מקשיב מאורי? לרגל יום הנישואים שלכם, 50 שנה. 50 שנה אומנם לא קלות, לא פשוטות. אני מאחלת לכם גם כן 50 שנה. לא פשוטות בכל מה שמשתמע מזה. תדעו רק שאנחנו אוהבים אתכם מאוד מאוד. מקווים שתמשיכו. קצת יותר סבלנות, כמו שאמרנו, באמת, כל קודמיי, ובטח אלה שיהיו אחריי. קצת יותר סבלנות אחד לשני. מה לעשות, כשמתבגרים יש כל מיני תופעות מוזרות שצריך להתמודד איתם. אבל לך סבא צלוח ולך סבתא מלטוש, אנחנו אוהבים אתכם מאוד מאוד מאוד. והרבה מזל טוב. אז יאללה ביי. זהו. לסבא וסבתא יקרים, סבא ציון וסבתא אביבה, מזל טוב ליום הנישואים ה-50. אנחנו יודעים שאתם מתים אחד על השני. אל תפריע לי. אפילו שהם לא שומעים אחד את השני. אפילו עם מכשיר או בלי מכשיר. אתם מתים אחד על השני, ושתמשיכו להיות בריאים ולהיות מקסימים, ואני מתה עליכם, והמון המון תודה על הכל. אוהבים אתכם המון המון המון. תמשיכו לבוא אלינו. מזל טוב ממשפחת אלון הצעירה. סבא וסבתא, שתזכו לראות עוד נכדים, וגם תזכו גם לראות נכדים, ושיהיה לכם רק כיף בחיים.
ותקבלו הרבה בלונים והרבה מתנות. ותיזהרו בדרכים, ואני מקווה גם שתזכו לחיות עד 120 שנה. באהבה תמיד. שלום סבתא, לכבוד נישואיכם ב-50 מבטיח לכם כמה פחות. רציתי לאחל לכם מזל טוב ליום נישואיכם ב-50, הרבה שמחה, שתהיו תמיד שמחים, שתמיד תהיו ביחד כמו שאתם עכשיו, ושעוד נזכה לראות אתכם עוד 25 שנה, עוד חתונה שלכם, שתמיד ינם לכם אחד מהשני ותחיו מרמנת תמידית תמיד. עם הרבה כיף והרבה בינויים הנכדים שאנחנו. אני מאחלת לכם עם המון אהבה כזאת גדולה. לסבא ולסבתא. 50 זה מספר עגול, 50 אומר הכל. אלו שנות נישואים של האנשים אוהבים. נישואים הוא לא סמל ולא דגל ולא אות. העבר מאחוריו והוא צופה אל הבאות. סבא וסבתא, אני מאחלת לכם הרבה אושר, אהבה, נכדים וחיים מאושרים, באהבה רעות. הוריי היקרים, פעם האחרונה בה דרשתי דרשה והודיתי לכם הייתה לפני כ-36 שנה. היום ברצוני לברך אתכם על 50 שנות נישואים, שנים עם צירי לידה משמחות, שנות קשיים והצלחות, שנים שהדבר הכי חשוב אף פעם לא היה חסר, אהבה ואוכל. דרך ארוכה צעדנו, דרך בה ליוויתם אותנו, דרך בה שמחנו ואהבנו. ואפילו אם עוזבנו את הבית לא שכחנו. ואותכם אוהבים תמיד זכרנו. מרחק ביתנו לא גרע מאהבתנו. תם הערד זו התקווה לחיים טובים. זה הזמן להתעורר כל בוקר ולהודות לשם יתברך על מפעל חיים משגשג ולומר אנחנו אלופים. באהבה ממני ומכל משפחת אלון. תודה. סבתא וסבא, אני מודה לכם שאתם הולדתם טבא, כי בזכותכם אני נולדתי. אתם הולדתם טבא ואבא הוליד אותי. תודה לכם. נשקות תמיד. זה כמו לאמן קבוצה. אתה מתחיל את הצעד הראשון, לפעמים יש ויכוחים, אבל תמיד יש את המרכיב החשוב, רצון ואהבה. בהתחלה אתה זוכה בערד, ואז אתה חושב על יום המחר. ולמדליית הכסף אתה נחשף. האימונים מפרחים ודורשים ממך הרבה, רצון, אהבה והשקעה. חלפו הימים ולכיסך נכנס הכסף. ואז אתה אומר, אם הגעתי עד הנה, המדליה הבאה היא הזהב. השנים חולפות, ובהם כמה הקצוצים ושמחות. העבודה היא קשה להגיע ליום המחר. אך הנה הגיעה מדליית הזהב. כל הכבוד לשחקנים, לפעילים, המשך עבודה מענה, כי ליהלום שבכתר אנחנו עוד נגיע. עם הרבה אהבה, יובל שמח ומבורך לכם מכל משפחת אלון. וסבתא יקרים, תודה על כל מה שנתתם לנו. אהבה, שמחה, אושר, תמיכה, והרבה כיף והרבה אוכל. אני נהנית איתכם ורוצה להיות איתכם עוד הרבה שנים. שתמשיכו להיות מאושרים ומאוהבים באחד השני. ולסיום, תודה רבה שאתם סבא וסבתא שלי. אני מברך את אמא לשנת 50 שתהיה בריאה ושתשמור עליי במיוחד ושלא תרגיז אותי כמה אני לא מרגיז אותה בכלל, שתעבוד איתי כמו שצריך ותשמע בקולי מה שאני אומר לה, ואז יהיה בסדר. תהיו בריאים והכל טוב. אתה אוהב אותה? אני אוהב אותה שהיא לא מרגיזה אותי. רק שהיא לא מרגיזה אותך? כן. היא אוהבת אותך כל הזמן. אני מאוד שמח, ותודה רבה לצלם שהוא צילם אותנו. שיהיה לי בריא עד 120. זהו. שלום ולהתראות.